יפה שלי, יפים שלי. טוב, אם אתם רואים את הסרטון הזה, זה אומר שאתם כבר אחרי החתונה המטורפת, בטח שהייתה לכם. אני פה, באמבטיה שלי בצרפת, זה המקום פשוט הכי מואר שיש בבית הזה שאנחנו מתארחים בו. אז רציתי לאחל לכם, ויהיה לי, אני מניחה, יותר קל בעל פה ויהיה גם יותר מקום מאשר על דף. אז קודם כל, לאחל לכם שתמשיכו להיות זוג שאתם, זוג שנורא כיף לראות אתכם מהצד, זוג שהוא יחידה חזקה, יחידה מלוכדת, מאוד נכונה, מאוד חלק מלוטש כזה של פאזל שמתחבר אחד לשני. שמחתי לקחת חלק בפרויקט ההפגשה, סתם פרויקט, אני יודעת, המאץ'. אני פשוט אוהבת אתכם, אני אוהבת אותך דנאלה, אני אוהבת אותך דניאלי. אני מקווה שחגגתם מדהים, בטח היה מטורף, הייתה מסיבה מטורפת. אז מעבר לזה שהפסדתי להיות לצידך, בטח הפסדתי אחלה של מסיבה, צערי. אגב, כמובן, אובייסלי, הדרכון מגיע מחר. אז גם תמיר מפסיד יום הולדת 40 לחבר הכי טוב שלו בלונדון, הוא כבר לא הספיק להגיע. למרות שהוא תכנן ועשה את כל היום הולדת, הוא לא יגיע ליום הולדת הזאת. זהו, שיהיה לכם המון המון מזל טוב. דניאל, אותך אני אראה בארץ כשנגיע. דנאלה, אנחנו נחגוג לשתינו חתונה בקפריסין. אני אוהבת אתכם שוב. אני מתגעגעת מאוד. וזהו, המון אהבה. נשיקות.